אל תזכיר את השם הזה, צ'רלי, על הבוקר. להתחיל את היום עם צ'רלי? יותר גרוע מחתול שחור. חמסה עלינו. מה זה, ססון? עוד הפעם אתה מתעסק עם ילדים? מי מתעסק? זה מי פה? מה רוצה התולעת? מחפשת חכה. אל תיתן לו שום דבר, אלה אף פעם לא מחזירים. מי נותן? אני קופת על חסכן. טוב, אז למה אתה מחכה? אמרתי לך, אתה צריך ללכת לקופת חולים לראות את הרופא נשים. אני כבר נוסע. וואלך, אני אומר לך, אתה תראה מה אני אעשה לו, אני רק אתפוס אותו, אני אקרא אותו לחתיכות, בחיית הלחם הזה אני אהרוג אותו, אני לא יודע מה אני... יא ברק, אין פה גרה, שניהם גם הוא חוות דיסקוטיק של ז'וז'ו. אתמול, מה אתמול? אמרתי שלא ראית אותו לפני חודש. מטירה, נכון? מטירת הכרמל, כן. מטירת הכרמל. Come on.
מה קרה? אש. אני? בואי נעבור את הפרסנדוויצ'ים.